היום אנחנו נאמר מסכת כתובות דף ל"ד, אנחנו נתחיל בסוף ל"ג ל"ב למטה. שוב, התחלנו עם סתירה בין המשנה שלנו למשנה במכות, אני לא אחזור כל הפרטים, ראינו תשובת אולה, תשובת רבי יוחנן ותשובת ריש לקיש. ריש לקיש אמר בעצם, המשנה שלנו הולכת לפי שיטת רבי מאיר, שלוקה ומשלם. Okay? שבעצם המשנה שלנו יש קנס, למה יש קנס? כי יש גם מלכות, גם קנס. כי אני צריכה לתקן משהו מהדף הקודם, שכשדיברתי על חנניה משאב ועזריה, התחלתי להגיד שזה היה כבשן האש, אז תיקנתי בטעות שזה היה גוב הריות, התבלבלתי שנייה, ובאמת זה חנניה משאב ועזריה היו בתוך כבשן האש. זה עניין קטן. אוקיי, עכשיו, כדי להקים כן רבי מאיר, אמר לוקה ומשלם, אז הקשינו מהמשנה בהמשך, ששם יש מתאבטים, אנחנו חושבים אולי גם לרבי מאיר, מת ומשלם, ואז אנחנו אומרים, ואם תרצו להגיד שמת, מי שמת, מי שחייב מוות לרבי מאיר, גם כאילו יש דין קימלה, שוב, שהוא מבחין בין מלכו למיטה לגבי דין קימלה, אי אפשר להגיד כך משום ברייתא, גנב וטבח בשבת, גנב וטבח לעבודת כוכבים, גנב שור הנשכל וטפחו, משלם תשלומי 4 ו-5, דברי רבי מאיר. ושם אנחנו רואים שמת, הוא משלם. אז הגמרא עונה, לא. ורבי מאיר, אין מת ומשלם. זה מקרה מיוחד שטובח על ידי אחר. עכשיו אבל יש לנו קושי. ובזה נתחיל היום. שתי שורות מלמטה ולמקים ולמד ב'. אי בטובח על ידי אחר, מה יתר מה דרבנן, דפטרי. הרי בברייתא הזאת כתוב שרבנם פותרים. למה רבנם פותרים? אם באמת, כן, כאילו, אין שום סיבה. אין דין קימלה, כי מי שגנב הוא לא מי שטבח בשבת. אז יש אחד שחייב בשבת, אחד שחייב על הגניבה, אז בעצם אין דין קימלה. אז מה הייתה אומרת רבנן דה פטרי? אז למה פטרו? פטרו משום סיבה אחרת. מן חכמים, רבי שמעוני דאמר, שחיטה שאינה ראויה, לא שמה שחיטה. הוא אומר בעצם, בדינים האלו, בגלל שאי אפשר לאכול את הבשר, כדי להתחייב בגניבה גניבה ותפיחה, חייב שיש שחיטה. מה נחשב שחיטה? רק שחיטה כשרה. כאן אי אפשר לאכול את הבשר. Okay, אחד בשבת, כאילו נשחט בשבת, אחד בגלל שזה נשחט לעבודת כוכבים ואסור בהנאה, השלישי משום שזה שור הנשכל, זה שור שבעצם שור מועד, או האמת היא זה לא חייב להיות שור מועד, זה שור שהרג בן אדם, סוקלים את השור. אז עכשיו, גם זה, גם שור הנשכל, אסור בהנאה. אז הגמרא אומרת, התשובה הזאת היא בסדר, התינך, עבודת כוכבים בשור הנשכל, כי שניהם אסורים בהנאה. אבל שחיטת שבת, שחיטה ראויה היא, כאילו מי אומר שאם מישהו שוחט משהו בשבת, זה אסור בהנאה? זה לא. הרי דתנן, כתוב במשנה. השוחט בשבת וביום הכיפורים, אף הפי שמתחייב בנפשו, שחיטתו כשרה. מי ששחט בשבת וביום הכיפורים, למרות שיש עונש מוות, הרי השחיטה היא כשרה. אז מה עונים? יש מחלוקת בנושא, המשנה שלנו, הברייתא הזאת, סליחה, סוברת כרבי יוחנן הסנדלר. סבלה כרבי יוחנן הסנדלר, דתן. המחלוקת בין שלושה, זה מחלוקת מאוד מפורסמת במסכת שבת, אולי תזכרו. דתניא, המבשל בשבת, okay? עכשיו אנחנו נבחין במי שמבשל בשבת בשוגג, ומי שמבשל במזיד. המבשל בשבת בשוגג, okay, וכנה לגבי שחיטה, שוחט. מי שמבשל בשבת בשוגג יאכל, אם הוא עשה את זה בשגגה, מותר לו לאכול. אוקיי? הוא יכול לאכול לפי רש"י, אפילו בו ביום, אפילו בשבת. בישלתי בשבת בשגגה, אפילו בשבת לפחות לפי רש"י, הוא יכול לאכול. וזה לפי רבי מאיר, שנראה עוד שנייה. במזיד לא יאכל. אם הוא עשה את זה במזיד, הרי אסור לו לאכול. אוקיי? אבל שימו לב, רק לא אסור, אבל כנראה כל משהו אחר. מותר. רבי יהודה אומר, בשוגג יאכל למוצאי שבת. אם עשיתי בשגגה, אני לא יכולה לאכול את זה מיד, רק במוצאי שבת. במזיד לא יאכל עולמית. אם עשיתי במזיד, אסור לי לאכול את זה אפילו עולמית. כן? אפילו מחר, מחרתיים, לא משנה. זה אסור. אבל שימו לב, לפי שתי הגישות האלו, הרי מותר לאנשים אחרים. אם כן, זה שחיטה כשרה. כאילו, כאן מדובר בשור, אבל כנראה לגבי שחיטה. אבל כנראה הברייתא הזאת ששיטת חכמים זה לפי רבי יוחנן הסנדלר.
שרבי יוחנן הסנדלר אומר, בשוגג יאחל למוצאי שבת לאחרים ולא לא. אם עשיתי בשגגה, הרי אני לא יכולה לאכול את זה אף פעם. אבל מישהו אחר יכול לאכול במוצאי שבת. ובמזיד לא יאחל עולמית, לא לא ולא לאחרים. אם עשיתי במזיד, הדבר הזה אסור עולמית גם לי וגם לאחרים. כן? דווקא פוסקים כרבי, סתם מעניין, פוסקים כרבי יהודה, שבשוגג יאכל למוצאי שבת, במזיד לא יאכל עולמית, אבל אחרים יכולים לאכול, אנחנו פוסקים דווקא בכדי שיעשו. צריך לחכות הזמן שהיה מותר לעשות את זה אחרי שבת, כאילו הזמן שזה, הזמן שהיה לוקח כדי לעשות פעולה זאת אחרי שבת, אז מותר להנות. אז עכשיו, לפי רבי יוחנן הסנדלר, אין שחיטה, כאילו השחיטה לא קשרה, כי אסור לאף אחד עולמית, ולכן בעצם השחיטה, עכשיו אנחנו מבינים, למה שוחט בשבת? כי זה לא נחשב תפיחה בעצם, כי זה לא תפיחה קשרה, אם כן הגנב לא חייב, תשלומי 4 ו-5. אז זה לא קשור לדין קימלה, זה משהו אחר לגמרי. כן, כל זה היה בכדי להבין, למה? למה שיטת חכמים פותרים במקרה הזה? אוקיי, עכשיו, הגמרא רוצה לדעת מה הייתה מדי רבי יוחנן הסנדלר. כדידך יש רבי חייא פתחא דבי נשיאה, רבי חייא דרש בפתח של בית הנשיא, ושמרתם את השבת כי קודש היא לכם. עכשיו, מה זה שמרתם את השבת? כי שבת היא קודש. מה זה קודש? קודש זה נשמע כמו הקדש. הקדש זה משהו שאסור בהנאה, שזה בעצם מה שרבי יוחנן הסנדלר אומר, מעשה שבת אסור בהנאה. אז דורש ככה, מה קודש אסור באכילה? אף מעשה שבת אסורים באכילה. כמו שקודש, אי אפשר ליהנות, אי אפשר לאכול, אז גם מעשה שבת יהיו אסורים באכילה. אז אומרים, רגע, אם רוצים להשוות את זה לקודש, אז אם הקודש אסור בהנאה, אף מעשה שבת אסור בהנאה. וזה לא אסור בהנאה, מה זאת אומרת? אם רציתי, השחיטה היא לא קשרה, אבל אם רציתי למכור לאינו יהודי, אני יכולה. אז אומרים, אם רוצים באמת להשוות את זה להקדש, הרי זה אמור להיות אסור בהנאה. אז הגמרא עונה, תלמוד לומר, שלכם, סליחה, לכם, שלכם יהי. Okay? מה כתוב בפסוק? כי קודש היא לכם. קודש זה הקדש, אסור באכילה, לכם, אבל אתם יכולים ליהנות מזה, אתם יכולים למכור. יכול אפילו בשוגג, אולי גם בשוגג אסור מעשה שבת. תמיד לא אמר, המשך הפסוק זה מחללי המות יומת. מי שמחלל את השבת, עכשיו מי שמחלל, הרי זה מי שעושה במזיד. ולכן במזיד אמרתי לך ולא בשוגג. אז הפסוק רק מתייחס למזיד, דווקא מתיר הנאה בגלל הלכם, ואוסר מעשה שבת באכילה משום הקודש, כמו הקדש. ובכך שוב זה מסביר את שיטת רבי יוחנן הסנדלר. פליקה ברב אחא ורבין, עכשיו בדעת רבי יוחנן הסנדלר יש מחלוקת. אחד אמר מעשה שבת דאורייתא, זה אסור מדאורייתא לפי שיטתו. וזה כפי מה שראינו עכשיו, כפי הפסוק. ואחד אמר דרבנן, עכשיו, מאן דאמר דאורייתא כדאמרה, הרי יש את הפסוק. מאן דאמר דרבנן, הוא פשוט צריך להסביר את הפסוק בצורה אחרת. ואז להגיד, פשוט חכמים החמירו, דברי רבי יוחנן הסנדלר, זה דברי חומרה של חכמים שלא רצו שנהנה ממעשה שבת. ואיך לומדים את זה? אז איך לומדים את הפסוק? אם כן, קודש לכם, כן, אז מה, זה קודש היא, מה, זה לא הקדש? אז אמר לך, קודש היא, היא קודש והם עשה הקודש. הקודש מתייחסת, המילה הזאת מתייחסת לשבת, שבת היא קודש. במעשה שבת, לא, הם לא, לא הקדש. ולמה אתה אמר דרבנן, מה אתה אמר דרבנן דפטרי? עכשיו, אם אומרים שזה דרבנן, אז למה חכמים פתחו כאן? בעצם, יש לנו בעיה. אם זה דרבנן, כל הסיבה כאן הייתה, שמה הסיבה? אין גניבה ותפיחה, בגלל שהתפיחה זה לא שחיטה קשרה, כי זה שחיטה שאינה ראויה. עכשיו, אם מדאורייתא זה שחיטה ראויה, אז... למה רבנם פתרו? בעצם מדאורייתא זה שחיטה ראויה, אם כן אני חייבת בגניבה ותפיחה. זה שהחכמים קבעו שאני לא יכולה לאכול את זה, זה לא קשור. אז לכן אומרים, כי כפת חי רבנן השערה, כשכתוב שרבנם פותרים, הם רק התייחסו לעבודה זרה ולשור הנזכר, אבל לא התייחסו בכלל לעניין של שבת. אוקיי? שור שנשחק בשבת, דווקא הם לא פותרים במקרה הזה.
תובח לוודת כוכבים, עכשיו נסביר את המקרים האלה. מי שתובח לוודת כוכבים, כיוון דשחת בפורטה, בעצם יש לנו קושי על זה, כיוון שהוא שחת קצת, ייצר לה. אידך, כיתב עברו, תמרי כתבך. הרי יש לנו בעיה עם המקרה הזה של התובח לוודת כוכבים. כי ברגע שהוא מתחיל את השחיטה, הוא כבר הקדיש את זה לעבודה זרה. אם כן, זה כבר לא שייך לו. עכשיו, אם אני כאן יוצא ידין מוזר, שאם בעצם, שנייה, אני רציתי לראות אם רשי אומר את זה, כן, אוקיי. הם אומרים, ברגע הזה שאני הקדשתי את זה לעבודה זרה, זה כבר לא שייך לי. ואם כן, אני לא יכולה להתחייב בגניבה ותפיחה על משהו שלא שלי. רק אם גנבתי את זה וזה הפך לרשותי, אני חייבת. ברגע שהוצאתי את זה מרשותי, שברגע שהקדשתי את זה לעבודה זרה, זה כבר יצא מרשותי. אז לכן, הם אומרים, לא הגיוני כאן. בגלל ששחט בפורטה, התחלתי את השחיטה, כבר איצר לי, זה כבר אסור לו, כבר אסור בהנאה. אם כן, מה שאסור בהנאה זה לא נחשב בבעלותי. ולכן, אידך כי כתבך, כשהחבר שלי עשה את התפיחה, הרי לאו דמרי כתבך, הוא לא תובח את מה ששייך לי. ואם כן, איך אני חייב? איך כן לפי רבי מאיר, אני חייב. אז אמר רבא באומר, בגמר זביחה הוא עובדה. זה במקרה שמישהו אומר, כשאני אסיים את השחיטה, אז אני, כן, אני אקדיש את זה לעבודה זרה, בעצם, הוא בעצם הוא אומר משהו שמתנה את זה בסוף שחיטה. אז אפשר להגיד, כן, ששוב, זה, אז בעצם הוא שחט משהו שהיה שייך לי. אמר רבא, סליחה, עוד שאלה, שור הנשכל, לאו דידי הוא כתבך, דכתבך, הרי שור הנשכל גם. אם זה אסור בהנאה, כן, זה אמור להסתכל בבית דין, הרי זה לא שייך לי גם, אסור בהנאה. אז גם כאן, הוא לא תובח את משהו ששייך לו. אז אומרים, אמר רבא, הכה במאי עסקינא, כגון שמסרו לשומר. אני מסרתי את, okay, כאן זה יוצא טיפה מסובך, אז חכו עד שתבינו, עד הסוף. אני מסרתי את שור הנשכל לשומר. אוקיי? Okay? דווקא שמרתי, סליחה, אני מסרתי את השור לשומר, ואז הזיק בבית השומר. בעצם כשזה היה אצל השומר, זה עשה את הנזק, הרג בן אדם, התחייב בסקילה, נגמר דינה בבית שומר. כשזה היה אצל השומר, נידום כן, בעונש מוות. ואז היה אסור בהנאה. מבית השומר, גנבו גנב מבית השומר. אז הגנב גנב את זה מבית השומר. עכשיו, שומר חיה בגניבה ועבדה. אז אם זה נגנב, כי משום מה אני, הוא שומר, אם לא מגניבה ועבדה. אז השומר חיה בגניבה ועבדה. אם הגנב, okay, כאן יוצא משהו מסובך, ובואו נראה את זה בפנים. וחייבים להגיד, כדי להסביר שיטת רבי מאיר, כאן בברייתא, שראינו בסוף הדף הקודם, סבר לה כרבי יעקב וסבר לה כרבי שמעון. Okay, ובואו נראה את שניהם. סבר לה כרבי יעקב, דאמר, אף מי שנגמר דינו, אפילו אחרי שנגמר דינו לסקילה, החזירו שומר לבעליו מוחזר. יוצא משהו מוזר קצת. כשנגמר דינו לסקילה, השור שווה אפס. כי בעצם אסור בענה, אני לא יכולה למכור, לא יכולה לשחוט, לא שום דבר. שווה אפס, אבל השומר שומר את השור שלי. הוא צריך להחזיר לי את השור שלי. אז בעצם, הוא יכול להחזיר לי את השור שנידום בסקילה, לסקילה עכשיו. וזה בסדר. זה דן, כן, אנחנו דנים בזה כאילו הוא החזיר לי את השור. כן? למרות שהשור לא שווה כלום. כן? אם אין לו את השור, כאן יוצא משהו מוזר. אם אין לו את השור בעצם, כן, אני לא עשיתי שום דבר. השור סקל, כן, הרג מישהו ונידום בסקילה, כשזה היה בבית השומר. בואו נגיד שאת השומרת. כן? ואתה השומר. עכשיו השור אצלכם בבית. הרג מישהו נידון לסקילה. את השומרת, או אתה השומר, צריכים להחזיר לי את השור, או את השווי של השור. כי אתם לקחתם שור ממנו, חייבים להחזיר. עכשיו, יכול להיות שבמקרה הזה, אתם חייבים להחזיר לי רק את השווי הכספי. באופן כללי, אתם לוקחים משהו שלי, כן, אתם שומרים, אתם מחזירים לי את החפץ, נכון? אבל במקרה שמשהו קורה לזה, אתם מחזירים לי את השור.
במקרה הזה משהו קרה לו, כן, הוא נידון לסקילה, חייבים אולי להחזיר רק את העניין הכספי. אבל יש לזה מחלוקת, ורבי יעקב אומר, אפילו שנגמר דינו, החזירו שומר בעליו מוחזר. אם החזרתם לי שור ששווה אפס, הרי החזרתם לי את השור. אוקיי? ולרש שמצטט את זה, רק שנייה, איפה זה כתוב? כן. הוא יכול לומר לו, תורה אשלמת לך, תורה אשלמת לך. כאילו, נתת לי שור לשמור, הנה אני מחזירה לך שור, את בדיוק השור שנתת לי. אוקיי? למרות שהשור לא שווה כלום עכשיו. מה זה בחשוב? בואו נראה. גם סבר לה כרבי שמעון, דאמר, דבר הגורם לממון כממון דמי. עכשיו, למרות שהשור הזה שווה אפס, יש לשור הזה שווי כספי. למה? כי זה דבר שגורם לממון. עכשיו, מה קרה? אני נתתי לך את השור לשמו. את יכולה להחזיר לי את השור, אם אין לך את השור, צריכה להחזיר לי, בוא נגיד 200 שקלים, כן? בוא נגיד ששור שווה 200 שקלים. עכשיו, כרגע, לפי הסיפור שלנו, אין לך את השור, כי מישהו גנב ממך את השור. אז עכשיו, את חייבת להחזיר לי את ה-200 שקלים. אז למרות שהשור הזה שווה 0, השור הזה גורם לחיוב, כאילו זה שמישהו גנב את השור ממך, זה כבר מחייב אותך, להחזיר לי כספים. אז זה דבר הגורם לממון. מה שגורם לממון, זה שמישהו גנב ממך, זה גורם לך חיוב כספי להחזיר לי את הכסף, הרי זה נחשב כממון. אז עכשיו בואו נחזור למקרה. איך זה עוזר לנו? כי שור הנסכם אנחנו אומרים, זה לא שלו שהוא טבח, אבל אומרים כן, זה כן שלו בעצם. כי זה משהו שגורם לממון. עכשיו הגנב הזה שגנב את השור, ששווה אפס, וטבח, הרי הוא חייב להחזיר למי שגנב, כאילו הוא גנב את זה משומר. אז הוא חייב להחזיר לשומר את ה-200 שקלים ששומר היה צריך להחזיר לי בעצם. כן, ואז גם את התשלומי 4-5 וכל זה, אבל, כן? אבל מינימום תשובי בעצם, כי זה דבר גורם לממון. ולכן בעצם רבי מאיר מחייב כאן. Okay? זה הכל היה קצת מסובך, אבל כדי להסביר, אם, שוב, שאלנו, אם ברגע שהוא, רק שנייה, כן, שור נסכל, זה לא שלו, אבל זה כן דבר שגורם לממון. לכן יש לזה ערך כספי. זה הכל היה לפי הבנת רבי יוחנן שטובח על ידי אחר. נכון שמישהו אחר עשה את התפיחה. אבל רבא אמר לעולם טובח על ידי עצמו. לא, הגנב באמת טבח את השור. ורבי מאיר לוקר משלם אילי, מת ומשלם לילי, כי אנחנו עדיין איפה שהיינו מקודם, הוא חושב רק לוקר משלם, אבל לא מת ומשלם, אז עכשיו נגמר לנו, נשאר לנו להבין לפי רבא, אז למה הוא מחייב כאן, אם באמת מת, אינו מת ומשלם, אז למה הוא חייב כספי, אם באמת הוא גנב, הוא טבח בשבת, הוא התחייב מדין מוות, אז למה תשלומים? שני הנד, החידוש הוא שחידשה תורה בכנס, אף אגב דמיקטל משלם. המקרים האלו שדיברנו עליהם כאן, התשלומי 4-5, כאילו כל הגנב וטבח, שמשלם תשלומי 4-5, שזה כל המקרים האלו, אז למרות שבדרך כלל אין מת ומשלם, דווקא בכנס חייבים לשלם. דתי מיוחד. כשיש חיוב ממוני, הוא פטור אם יש עונש מוות. כשיש חיוב כנס, הוא חייב. ואז הרבה לטעמי, הוא הולך לשיטתו, כי הוא אומר את זה דווקא במקום אחר. דאם הרבה, היה גדי גנוב לו, אם הגדי היה גנוב מלפני שבת, כלומר אני גנבתי את הגדי לפני שבת, הוא טפחו בשבת, ואז אני שוחטת את זה בשבת, חייב, דווקא חייבים את השומר 4-5, למה? שכבר נתחייב בגניבה, קודם שיבוא לידי סוף שבת. Okay, ובואו נפצל. גניבה ועבידה יש שני דברים, יש את התשלום של הגניבה, כאילו הגניבה בתפיחה, יש את הגניבה עצמה, שזה חייבים תשלומי כפל. זהו התחייב כבר ביום שישי בוא נגיד, שגנב. עכשיו, כשהוא טובח בשבת, הוא מתחייב על התפיחה את ה-4-5, זאת אומרת עוד, כן, עוד כפול, כן, או עוד פי 3. אז עכשיו, הם אומרים, החלק הזה, כאילו החלק של הקרן,
זה תשלום המוני. אבל החלק של הכנס, שזה מה שנשאר במקרה הזה, שזה הכל חל בדיוק בזמן התפיחה, אז זה כנס. ובעצם אם הוא טבח בשבת, הוא חייב בשבת עם מוות, והוא גם חייב כנס, כי מה רואים? כן? הוא חייב דווקא לתשלומי 4 ו-5, כי הוא כבר נתחייב בגניבה, קודם שיבוא לידי איסור שבת. ולכן האיסור כנס נכנס לתוקף, למרות שהיה עונש מוות, וזה מחזק את מה שהוא אמר מקודם. אבל גנב וטבח בשבת פטור, שאם אין גניבה, אין תפיחה ואין מחירה. הרי הוא פטור עם גנב וטבח בשבת, כי ברגע שאין חלות לגניבה, כי מדין קימלי, אז אין חלות לכנס. כאילו יש כנס רק אם הכנס עומד בעצמו, בפני עצמו. אם הכנס מבוסס על הקרן, כן, תשלום הממני, אז אין כנס. ואמר רבא, רבא גם אמר משהו די דומה, ועוד דקה נראה למה הוא היה צריך להגיד את שניהם. אוקיי, אני אקדים כמה מילים כאן. אנחנו נדבר עכשיו על הבבא מחתרת. הבבא מחתרת זה מי שבא לגנוב בלילה, שהוא יודע שבעל הבית בתוך הבית, ואם הוא יודע שבעל הבית בתוך הבית, הרי אנחנו מניחים שאין אדם בהול הממונו, אם אדם בהול הממונו, סליחה, אדם רואה שמישהו נכנס, הוא יעמוד נגדו ויתחיל לריב איתו, אם כן הגנב בא בעסקי נפשות. אם הוא בא בעסקי נפשות, הרי אומרים שאם בעל הבית הורג אותו, הוא פטור. למה? כי הבעל ההורגך השכם להורגו. אנחנו מניחים שבעל מחתרת בא ענייני גבניק, הוא היה מוכן לרצוח אותו. אם כן, זה כאילו, וכאן הקפיצה כאן, זה היה כאילו היה עליו עונש מוות בזמן שהוא היה בתוך המחתרת. אוקיי? אם הוא בא, הכוונה במחתרת, נאמר לכל זה בסך הסנהדרין, זה בעצם שהוא בא על עניינים, כאילו הוא בא בלילה, כשחשוב, כמו מי שנכנס למחתרת, ובעצם, יש כל מיני דרשות איך להגיע מזה לזה, אני לא נכנסת לעניינים כרגע, אבל הוא בעצם נכנס בכדי להרוג. אם כן, יש עליו עונש מוות כשהוא בתוך המחתרת. אז זה כאילו יש דין קימלי, כי בעצם הוא חייב מוות. זה לא בדיוק, כי הבית דין לא עושה כן, לא הורג אותו, ואם הוא יצא, כן, גמר את הגניבה ויצא חוצה, הוא כבר לא חייב עונש מוות, אבל תוך כדי כשהוא במחתרת, זה כאילו יש עליו עונש מוות. כי זה החלק שקצת קשה להבין, כי זה לא בדיוק, אבל ככה ההנחה של הסוגיה שלנו. אז רבא אומר, היה גדי גנוב לו, הוא טבחו במחתרת. אם הוא טבח את זה, כן, הוא גנב וטבח בתוך המחתרת, חייב שכבר נתחייבה בגניבה, קודם שיבוא לידי איסור מחתרת. הרי הוא גנב, ואז טבח במחתרת, אז שוב, הגדי היה גנוב לו מקודם, הוא גנב את זה לא במחתרת, אחר כך טבח בתוך המחתרת, אז הוא נתחייב בגניבה, קודם שבוא לידי איסור מחתרת. אז שוב, אין דין קימלי, כי העונש מוות בא כשהוא טבח במחתרת, העונש, כן, תשלומים התחיל כשהוא גנב, אז זה לא אותו זמן. גנב וטבח במחתרת, פטור. אבל אם הגניבה ותפיחה הכל קרה במחתרת, הוא פטור. שאם אין גניבה, אין תפיחה ואין מחירה. שוב, הכנס לא חל אם אין חלות לקרן, שזה הגניבה. הוא צריך, לא היה רבה צריך להגיד לנו את זה בשני המקרים. תהיה שמינת שבת משום דאיסורה איסור עולם. הרי גם כשנגמר השבת, בית דין יכול לדון אותי מחר, מחרתיים, עוד שבועיים, לא משנה. חייבו אותי עונש מוות על מה שעשיתי בשבת. אבל מחתרת, איסור שעה, ומה אמרתי לגבי מחתרת? שזה רק שהוא במחתרת. כשהוא יוצא מהמחתרת אי אפשר להרוג אותו. כי זה רק מדין, כן? זה רק כשהוא שם, הוא אולי יהרוג אותך, ואז, כן, אם אתה עומד נגדו, אז אתה יכול להרוגו. אבל אם אתה הורג אותו אחר כך, הוא לא היה חייב מוות כשהוא יצא מהמחתרת. אז אולי אם חושבים, שאז הדין עונש מוות עליו זה לא מספיק חמור, כדי שדין קימלי ייכנס לתוקף. ויש מן המחתרת, אם הוא היה רק לגבי המחתרת, הוא אמר רק לגבי המחתרת, היינו אומרים, משום דמחתרתו זוהי התראתו. עוד מקרה שלא צריכים התראה, דיברנו על זה לגבי עדים זוממים. המחתרת בעצמה זה ההתראה, כאילו אין צורך להתראה, כי שוב, אם תתחיל להתחות בו, הוא כבר אולי יהרוג אותך. כן, אז לא, כן, אז המחתרת זוהי התראתו, שוב, את עניין זה נומד יותר לעומק בסנהדרין, אבל שבת, דבעי ההתראה, אמה לא, אולי נגיד שמחתרת זה איסור
עונש מוות כל כך חמור, שאפשר להביא את העונש מוות הזאת, אפילו אם לא הייתה התראה, ולכן זה מתגבר על קימלי בדירה במיני, על איסור ממון, על חיוב ממון, אבל שבת שמצריך התראה, אולי המוות זה לא כזה חמור, ולכן רב היה צריך להגיד את זה, כן? לא צריך, ולכן היה צורך להגיד את זה בשני המקרים. עכשיו יגיד רב פאפה משהו די דומה, אמר רב פאפה, הייתה פרה גנובה לו, הוא טבחה בשבת, השוב, הוא גנב את זה מקודם, ואז טבח בשבת חייב, שכבר מתחייב בגניבה, קודם שבוא לידי איסור שבת, זה בדיוק מה שראינו, רק שרב אמר את זה בגדי, והוא אמר את זה בפרה, הייתה פרה שאולה לו, אבל אם, כאן יש, כן, וניכנס לעניינים אחרים לגמרי, אני שואלת ממך פרה, עכשיו, מתי זה הופך לרשותי? מתי אני נחשבת שאני גנבתי את זה? אם טבחתי. אז כאן, אם הייתה פרה שאולה לו, אני השאלתי את הפרה ממך, וטבחה בשבת, ושחטתי את זה בשבת לצורך עצמי. מתי גנבתי את זה? אז כאן אנחנו אומרים פטור, כי הגניבה זה בשעת הטביחה. כן, ונדבר על זה יותר לעומק בעוד דקה. אמר לי רבא חברי דרבא לרבא אשי, הפאפה פרעת על השמוינן? כאילו רבא כבר אמר לרדי, אז למה הוא אמר לנו מקרה הפרה? כאילו הרי שזה בדיוק אותו דבר. אז אמר לי, רפאפה שאולה את על השמוינן, הוא רצה שנאמר את המקרה על הפרה השאולה. לכן הוא הביא קודם את המקרה הראשון, כשמישהו גונב, לעומת אם זה היה בהשאלה, ואז הוא גנב אותם. אז מה הוא רצה להגיד לנו? סך כדעת החמינה הועיל ואמר רפאפה, משעת משיכה הודי התחייב לה במזונותיה. זה היה כל סוגיה בבבא מציע, אנחנו ממש נכנסים לעניינים שמופיעים בכל מיני מסכתות אחרות. כאן, אם אני שואל חפץ ממך, אז אני עכשיו חייבת באונסים. Okay? זה אומר, אם קורה משהו, בגלל שאני לא משלמת לך שום כסף, אז אני חייבת לשלם. אז מה אם אני לקחתי את האוטו שלך, כן? וכן, השתמשתי באוטו. עכשיו משהו קורה לאוטו, כשאני השארתי את האוטו, אני עכשיו משהו קורה לאוטו, וכן, האוטו, משהו קרה. עכשיו, אני חייבת באונס, כן? עכשיו, לא רק זה, אני גם חייבת, אוקיי, בואו ניקח דוגמה כאן, אני חייבת למלות את זה בדלק, נכון? אז כאן, כמו שאני חייבת דלק, אז הם מדברים כמה פרה, אני חייבת במזונות. מתי נכנס לתוקף חיוב מזונות, ומתי נכנס לתוקף חיוב אונסי? לא באותו הזמן, וזה בדיוק החידוש כאן. היינו חושבים שבגלל שאת חייב באונסי, אם משהו קורה לרכב, או לפרה לדוגמה, ובגלל שאני חייבת במזונות, ברגע שאני לוקחת בהמה שלך, אני חייבת במזונות הבהמה, כן? אני חייבת להאכיל את הבהמה, אם אני לא אכיל את הבהמה, הרי הבהמה תמות. אז עכשיו כך, בגלל שאומר הפאפה, שמשעת משיכה, ברגע שאני מושכת את זה אליי, לקחת, לשאול את הפרה, אני כבר מתחייבת במזונות. אז היינו חושבים, החינמי, משעת שאלת חייב באנסר, אולי גם בדיוק ברגע שמשכתי, אני חייבת באונסי. אוקיי? Okay? עכשיו, ואם כן, אם אני תובכת בהמשך, הרי זה כאילו גנבתי את זה מההתחלה, אולי היינו חושבים כך. זה לא נכון. כמה שמלן שזה לא נכון. עכשיו בואו נדבר קודם על המקרה של מי שהשאיר לא חייב באונס. מה זה אומר? אני לא... התחייבתי באונסים ברגע שלקחתי את האוטו שלך. מה זה אומר שלא התחייבתי באונסים? בעצם מה שהם אומרים, לא התחייבת באונסים עד שהייתה תאונה. ברגע שהייתה תאונה, נכנס לתוקף חייב אונסים. מה זה אומר? זה אומר שני דברים, אוקיי? לגבי גניבה, הרלוונטיות, שאם אני לא חייבת באונס, אוקיי, בואו אפילו לפני שנגיע לגניבה. כשאני לוקחת את האוטו שלך, ומשתמשת, כן? הייתי צריכה את זה למשהו, השתמשת. אני משתמשת בחפץ שלי או שלך? שלך, זה נחשב האוטו שלך. כל עוד לא קורה לזה תאונה, זה אוטו שלך. ברגע שהאוטו הזה בתאונה ונהרס, הרי האוטו הופך לרשותי, ואני חייבת להחזיר לך את השווי של הרכב, כי אני אחראית, נכון? אז, זה בדיוק הנקודה, שעד שקורה תאונה, אני לא חייבת בשום דבר, זה שלך, זה לא שלי, אוקיי? ולכן, גם אם טבחתי משהו ששאלתי ממך, הרי אני רק
חייבת בגניבה ברגע שטבחתי. עד אז זה היה חפת שלך. רק כשטבחתי זה הפך להיות שלי, אני חייבת להחזיר לך את השווי הכספי. Okay? זה נשמע קצת מסובך, אבל זה באמת לא מסובך מדי. זה די פשוט וברור. אז לכן זה החידוש שלי. שלא. אז היינו חושבים, אז שוב, הועיל, סף כדעת החמין, הועיל ואמר רפא במשעת משיכה יהודית חייב למזונותיה, החינמי, משעת שאלה, את חייב בעונסיה, כמה שמלן שלא. זה החידוש הרפא. עכשיו נחזור לרב, נלך לרב. אמר רב, הניח להן, הוא גם מדבר על שני מקרים, הניח להן אביהם פרה שאולה, אוקיי, מה אם יש יתומים? שהאבא השאיר להם פרה שאולה, אבא כן, לקח רכב בסחירות, אוקיי, או לא, בהשאלה, אוקיי, לטווח זמן מסוים, מחבר, בוא נגיד לחודש ימים. עכשיו הוא מת באמצע חודש ימים, משתמשים בה כל ימי שאלתה, הרי כבר היה, אז כן, הילדים יכולים להשתמש בה. אבל מתה אין חייבים באונסה. למה? כי רק מי ששאל את החפץ הוא חייב. אם זה עבר לילדים שלו, הם לא חייבים באונסים. מה אם, כספורים של אביהם, מה אם הילדים חשבו שכאילו היה לאבא רכב, הם חשבו שזה הרכב של האבא. הם לא ידעו שהוא לקח את זה בהשאלה ממישהו אחר. אז הותפחוה באכלוה, אז כאן זה לא אוטו, אלא זה הפרה, לקחו את הפרה ותפחוה באכלוה. אז עכשיו משלמים דמי בשר בזו. הרי הם לא חייבים לגניבה ועבידה, ומה הם כן חייבים להחזיר? את השווי הכספי של מה שהם נהנו. הם נהנו בזה שאכלו את הבשר, כן? או אם הבשר נמצא, אז יחזירו את הבשר, כן? אחרי ששחטו. אם לא, אז משלמים דמי בשר בזול, יש כאלה שאומרים, זה שני שליש השווי, כי הם לא צריכים, אני לא אכנס לפרטים, אבל לא חייבים לפי המחיר הכי גבוה, ולפי הכי, כן, המחיר הכי פחות. כי אנחנו לא רוצים להאשים את הילדים יותר מדי, אבל הם כן נהנו מזה, אז הם חייבים להחזיר. עכשיו יש משפט אחרון בדברי רבא, וזו השאלה האם זה רלוונטי לחלק הראשון של דברה, או לחלק השני שמה שהוא אמר. הניח להם אביהם אחריות נכסים, עם האבא כשהוא עשה או את הסכם השאלה בהתחלה, או את הסכם השאלה בסוף, ואמר, כן, או במקרה שהילדים חשבו שזה שלו, או במקרה שהם לא חשבו שזה שלו, רק הפרה מתה, הרי ונראה, יש כאלה שאומרים ככה, או כשזה תקף במקרה הראשון או במקרה השני, אם בתחילת העסק, כשהאבא שאל את החפץ, הוא אמר, אני, אם במקרה ומשהו יקרה, הנה הנכסים שלי, באחריות נכסים משועבדים לחוב הזה, אם הוא עשה את זה, אז חייבים לשלם. אז הם חייבים לשלם הכל בעצם, הם לא פטורים. אז איך הדמענה להראה שיש כאלה שאומרים שזה מדובר על המקרה הראשון, הניח אביהם פרה שאולה, משתמשים בכל ימי שאלתה, מתה וזה. ואז, שוב, הם פטורים, אבל לא פטורים אם הוא כבר השאיר אחריות נכסים. ויש כאלה שאומרים, לא, שזה רק במקרה, או שזה במקרה של הסיפה, איפה שהם טעו וחשבו שזה חפץ שלו וטבחו את הבהמה. אז מה נמענה להראה שהקושקן הסיפה? כי בסיפה יש קצת פשיעה כאן, כי הם היו צריכים לברר בעצם, כאילו ברגע שהם הרסו, כן, הם במכוון תפכו את הבהמה, היו צריכים באמת לבדוק. אז אם אומרים את זה על הרשע, שהם חייבים באחריות נכסים, ברור שיהיו חייבים בספק כשהם פשו. הוא פליג את זה רב פאפה, וזה חולק על רב פאפה, נכון? כי מה רב פאפה אמר? שאחריות, כן, שהאונסים רק נכנסת לתוקף בסוף, ולא בהתחלה. אז אם אומרים את זה על הרשע, אז בעצם חוקים הרב פאפה, כי אומרים, חיוב אונסי נכנס לתוקף כבר מההתחלה. ומה דמן אלא הסיפה, אבל הרשע לא, והיינו די רב פאפה. ומישהו אומר, לא, זה רק בסיפה כשהם פושעים. אבל אם הם לא פושעים, אז לא, וזה בגלל שהם לא חייבים באונסים, עד שהם פושעים בעצם, כאילו עד שהם טובחים, או עד שקורה האונס. וזה בדיוק כמו רב פאפה. עכשיו בואו נחזור לרבי יוחנן וריש לקיש, בפתרון לסתירה בין המשניות, שוב אנחנו חוזרים לזה שוב ושוב, בשלמה רבי יוחנן לא אמר כריש לקיש, תהמו כמלה כרבנן, כי הם לא רצו להגיד שהמשנה הולכת כפי שיטת רבי מאיר, כפי שאמר ריש לקיש, כי זה לא טוב להקים משנה כדעת יחיד, אלא ריש לקיש, מה הייתה לא אמר כרבי יוחנן, למה לא הסכים איתו, שזה בין יתרו בו, בין, כן, אחד זה יתרו בו למערכות, ולכן יש מערכות, אצלנו לא יתרו, ולכן יש ממה. אמר לך, כיוון דאילו את רובה פתור, כי לא את רובה, נמי פתור. אומר ריש לקיש משהו מעניין.
אם לא יתחו בו, הם יהיו חייבים בממון. אם יתחו בו למלכות, אז הם פטורים מממון. אז עכשיו, נגיד שנחמיר עליו, אם לא הייתה התראה, דווקא אנחנו מחמירים יותר כשיש התראה. אז כשלא יתחו בו, אנחנו גם יגידו שפטור, זה די מוזר. Okay? אז לכן, אם לא יתחו בו, מה אנחנו נגיד שחייב, זה די מוזר, ולכן, כשלא יתחו בו, הוא גם יהיה פטור. כאילו זה די מוזר להגיד, במקרה שיתחו בו למלכות, הוא פטור מממון. במקרה שלא הייתה התראה בכלל, אנחנו נחייב אותו במשהו. די מוזר. ואז תראו לטעם היו. שניהם הולכים לשיטתוהם, כאילו מתאים לשיטה שלהם, תחיית הרב דימי אמר, חייב מיתות שוגגים וחייב מלכיות שוגגים, ודבר אחר, זאת אומרת, אם מישהו חייב מוות בשגגה, כי לא הייתה התראה, או מלכות בשגגה, כי לא הייתה התראה, וגם ממון, רבי יוחנן אמר חייב, חייב בממון, כי שוב, מה למדנו? אם אין התראה, חייבים בממון. זה מתאים למה שרבי יוחנן אמר. וריש לקיש אמר פטור. אז שוב, רבי יוחנן אמר חייב, דה לא אתרובה, כי לא הייתה התראה. לא חייב מלכות, אז הוא חייב ממון. ריש לקיש אמר פטור, בדיוק כפי מה שאמרתי, כיוונתי, אילו אתרובה פטור, אז כאילו אתרובה נמי פטור, אנחנו לא נחמיר עליו, אם לא הייתה התראה, אז לכן, אם התחו בו הוא פטור, אז ברור שאם לא התחו בו, גם פטור. ובזה נסיים את הדף שלנו להיום, ונמשיך עם קושי של ריש לקיש, הרבי יוחנן, בשיעור הבא, שיהיה יום טוב לכולם.